תמיד חשבתי שהשיר בת שבע הוא על חיילת בשם בת שבע, וזה ממש רחוק מהאמת. השיר הוא בכלל על הפלמח, וכך הוא. להקת הצ'יזבטרון הייתה להקת הבידור והזמר של הפלמח, ומפקדה היה חיים חפר. ב-1948 הוא כתב את השיר בת שבע לכבוד יום הולדתה השביעי של חטיבת יפתח, שהיא הפלמח, כפי שגויס לצהל. החגיגה נערכה במגרש הכדורגל בגני התערוכה בתל אביב, ובמסגרתה הייתה הופעה של הצ'יזבטרון שביצעה את השיר. שירות בשיר כמו את אל ענן אמרי על כנף רוח, את עם ליל המטוס ינוע, וממרום השמיים לך זמר נשלח, הפכו את השיר למעין המנון חיל האוויר בשנותיו הראשונות. חפר מספר על השיר: בת שבע הוא שיר מלחמה שנכתב בזמן הקרבות והדמים, והוקדש לכל חברי הפלמח, שביניהם היו גם טייסים. כבר אז היו ביצועים של מחלקת האוויר של הפלמח בגליל ובגוש הציון, במטוסים שלא היו כה בטוחים לטיסה בלשון המעטה. יצחק שדה, מפקד הפלמח דאז, טען כי הפלמח הוא כמו ברווז, גם צריך ללכת, גם צריך לשחות וגם צריך לעוף. לפנינו ביצוע מדהים של שושנה דמרי. אתל ענן אמרי על כנף הרוח, אני זוכר בת שבע רק אותך, בעת עם ליל המטוס ינוע, ולכוכב נשבע כי לא ישכח. גם אם רחקנו הן איתך אנחנו, בהפצצה בברד הכדורים, את ברכותינו לך תמיד שלחנו, גם המנוע זמר לך מרעיל. בת שבע, בת שבע, הזמר אולם מדן עד בר שבע, אותך לא נשכח. ממרום השמיים לך זמר נשלח, נשתנה לחיים הם כל הפלמח. בת שבע, בת שבע, עת היית בחיתולייך, כבר במדבר גמנו מרחקים, כל המדורות אז בערו אלייך ושרו לך את שיר הוותיקים. אתה גדלת יבית על מבט תואר, ואנו בדרכים הפילון אותך זוכרים, כי איך נוכל לשכוח, הקשיבי מה שרים לך לילות.